בעוד כחודש וחצי התכנס בג"ץ לדיון תקדימי בהרכב מלא של 15 שופטים לדון בעתירות נגד חוק עילת הסבירות. ניסינו לנתח באמצעות שורה של בכירים מעולם המשפט את יחסי הכוחות באותו הרכב, והאם זה עשוי לרמוז אולי על תוצאה אפשרית של הדיון הכי דרמטי בתולדות המדינה. שרון, אליך. כן, מגי, אנחנו כמובן לא יודעים להגיד מה תהיה התוצאה הסופית של הדיון הסופר דרמטי הזה בהרכב היסטורי של 15 שופטי בג"ץ בקשר לעילת הסבירות. אנחנו כן יכולים להעריך בזהירות את יחסי הכוחות על פי השקפותיהם של השופטים, כפי שבאו לידי ביטוי לאורך השנים. סימנו את השמרנים בירוק, תכף תראו את האקטיביסטים באדום, ובאפור את השופטים שקשה להעריך מה תהיה הכרעתם, ואולי הם אלה שיכריעו איך תראה ההחלטה, וזה צמוד צמוד, שימו לב. בצד האקטיביסטי אפשר לסמן בראש ובראשונה את הנשיאה חיות. הנה אתם רואים כאן, ויחד איתה עוזי פוגלמן, יצחק עמית, דפנה ברק ארז, ענת ברון, חלד כבוב ורות רונן. בסך הכל 7 מתוך 15. עכשיו הצד השמרני שבסבירות גבוהה יותר התנגד לפסילת חוק יסוד. אתם מיד תוכלו לראות את זה כאן על המסך. הנה השופטים נועם סולברג, דוד מינץ, יוסף אלרון, אלכס שטיין וגילה כנפי שטייניץ, שהיא רעייתו של השר לשעבר יובל שטייניץ. סך הכל אתם רואים 5 שופטים בירוק. אז היחס הוא 5 מול 7. אקטיביסטים ברוב של 2. וכאן הנעלם הגדול, אולי המפתח להכרעה, 3 שופטים ללא זיהוי מובהק, והם אלה שאולי יכריעו: יחיאל מאיר כשר, יעל וילנר ועופר גרוסקופ. אם 3 יתייצבו נגד התערבות בחוק יסוד, 3 יכולים להכריע אולי על חודו של קול, 8 מול 7, אבל כמובן הכל בערבון מוגבל, כי סביר להניח שגם בין אותם אקטיביסטים יהיו כאלה שההתערבות בחוק יסוד הוא יהיה קו אדום מבחינתם, לכן אפשר לומר הכל פתוח. אבל בתמונה אחת אני אזוז על הוול הזה, אתם יכולים לראות פחות או יותר לאן נושבת הרוח בהרכב המורחב הזה של בג"ץ. 15 שופטים, דיון היסטורי ותקדימי, חודש ו-12 ימים והרבה מאוד מתח. יעקב, אז מה הסיכויים שאתה נותן להרכב הזה? הרכב הוא הרכב של 15 שופטים, כל בית המשפט העליון. הסתכלתי על הלוח שראינו קודם. אני חלוק לגבי הגברת כנפי שטייניץ. אני חושב שכנפי שטייניץ היא, מה שנקרא, מאוד מאוד לא שמרנית. השופט שטיין הוא שופט שמרני בכל מה שקשור ליהודה ושומרון, בכל השאר אני לא מוצא אותו. 3 השופטים ששמו אותם כמתנדדים, עופר גרוסקופ ויחיאל מאיר ווילנר, על מלא הם בצד של חיות. אני מתחיל את המספר ב-13-2, 12-3. לטובת כן התערבות. לטובת התערבות של חיות בעניין הזה. לא, תראה, אין מקום לדיון הזה. הדיון הזה היה צריך להיזרק מכל המדרגות. לכל המרבה הוא היה צריך להתקיים, נגיד, בהרכב של 3, ולהגיד, אנחנו דוחים, אנחנו יוצרים את האיזון הזה. בית המשפט העליון לא מבטל חוקי יסוד, ממשלה מקיימת את חוקי ואת פסיקות בג"ץ, וזה היה האיזון. מרגע שחיות חודש, בדיוק חודש, לפני הפרישה. לפני הפרישה שלה, מקיימת את הדיון הזה, פניה להחלטה מאוד מאוד מהותית, דרמטית. אני אחזור ואגיד, לנשיאה חיות אין לאורך כל הקריירה שלה שום פסק דין שיש בו מה שנקרא שאר רוח, שיש בו איזושהי ראייה רחבה, ולפי דעתי לא יהיה שאר רוח, לא תהיה רחבה, אבל כן תהיה פסיקה מהדהדת. אני לא תולה תקוות בהרכב של 15, אני לא תולה תקוות במהלך הזה של חיות, כי זה מהלך שכל כולו פוליטי. למרות שזה חוק יסוד שנוגע באופן ישיר לבית המשפט העליון, זאת אומרת, ניגוד עניינים כתוב כאן באותיות של קידוש לבנה, כן? שרון, היא הנותנת עצם העובדה שהשופטים עוסקים במשהו שהוא ניגוד עניינים מהותי שלהם בתוך העניין הזה. אנחנו רואים שהיא יורדת מכס השיפוט, לובשת את כובע הפוליטיקאית ופועלת כאן כפוליטיקאית. האירוע הזה הוא כל כולו פוליטי, לא בכדי הם אומרים
צריך לקיים את החלטות בגץ. ורגע, לא צריך לקיים את החלטות החוק. הרשות המכוננת. לא צריך לקיים את 35 השנה שחינכו אותנו, אני תלמיד משפטים, ואחרי זה עורך דין, שאמרו לנו שבעצם יש פה מהפכה חוקתית, שחוקי יסוד הם מעל. משפט אחד, כל התזמורת שמלווה את ה... הקונצרט הזה שהולך להיות ב-12 לספטמבר, מכינה אותנו לפסילת חוק היסוד. הנשיאה חיות פועלת בצורה פוליטית, אין לזה שום קשר למשפט. כן, וכתבנו יאיר אלטמן, אתה בדקת, עד היום בגץ מעולם לא פסל חוק יסוד, אבל היו פעמים שהוא כן דן בעתירות נגד חוקי יסוד, מה קרה שם? נכון, הוא בסך הכל דן 4 פעמים בחוקי יסוד, בספטמבר 2017, דיון בחוק יסוד משק המדינה, דחייה פה אחד בהרכב של 7 שופטים, בבגץ הזה גם הוציא בית המשפט כרטיס צהוב למדינה, כשקבע שבפעם הבאה תקציב דו-שנתי לא יעבור בהוראת שעה, מאי 2021, דיון בחוק יסוד הכנסת, דחייה ברוב של 6-3, זה היה בגץ מכונן משום ששם קבעה הנשיאה חיות מבחנים להתערבות בחוקי יסוד, וביולי 2021 בגץ דוח שתי עתירות נגד חוקי יסוד, חוק יסוד הלאום ברוב של 10-1, ועתירות נגד ממשלת החליפים כחלק מחוק יסוד הממשלה ברוב של 8-1. כלומר, הרבה פעמים כן קיימו דיון, בכל הפעמים דחו על הסף העניינים. לא ביטלו חוק יסוד, זה הדגש. לא ביטלו חוק יסוד, והיא הנותנת שאם לא ביטלתם חוק יסוד, ואנחנו רואים את הלהבות שכרגע יש בחברה הישראלית, ואנחנו מבינים שאתם מבינים שהאירוע הזה כרגע מכנס אל תוכו את כל הלהבות האלה לאורך החודש הקרוב, מה בעצם אתם לוקחים שופטי העליון, גלון בנזין ושופכים, זה מה שקורה כרגע כשהאירוע הוא פוליטי ולא משפטי. עד הדיון באמת בספטמבר, יש דיון אחד לפני כן, הנבצרות של נתניהו ביום חמישי הקרוב, בהרכב של 3 שופטים בלבד, יאיר. נכון, מדובר למעשה בתיקון לחוק יסוד הממשלה, שאומר שאי אפשר להוציא לנבצרות ראש ממשלה למעט במצבים רפואיים. הרכב השופטים הוא אמנם הרכב רגיל, אבל הוא מאוד אקטיביסטי, והוא בעצם הוותיק ביותר בראש הרכב הנשיאה אסתר חיות, המשנה לצידה לנשיאה השופט עוזי פוגלמן, והשופט יצחק עמית, כולם אקטיביסטים מאוד, אבל המספר של ההרכב מרמז שבגץ ככל הנראה לא יפסול חוק יסוד עם 3 שופטים. מה שהוא כן יכול לעשות, הוא יכול להוציא צו על תנאי, ולבקש להרחיב את ההרכב מאוחר יותר. יהיה גם מעניין לראות איך בגץ מתייחס לנושא הזה, כשהיועמ"שית בעצם מבקשת מבגץ לבוא ולפסול חוק יסוד. בדרך כלל בגץ מיישר קו עם היועצת המשפטית לממשלה. שטיפה מעדנת את זה. או לחילופין, בית המשפט העליון יכול לפסוק כפי שהוא פסק השבוע, ולקבוע שהחוק שריר וקיים, אבל תחולתו לא תחול על בנימין נתניהו, היא תחול מהכנסת הבאה. זו אופציה שסימנו לנו אותה השבוע בבית המשפט העליון בהרכב של התשעה בנושא טבריה. בואו נשים על השולחן, הכל משחק, האירוע הזה הוא קונה זמן לאירוע הבא, ושים לב, זה גם חוק יסוד, פה 3. בהרכב של 3 שופטים, לא 15, מה ההבדל? זה גם חוק יסוד הממשלה, התיקון הזה, תיקון חוק היסוד של נבצרות נתניהו. שאלה טובה. בינתיים ראש...